פרפור פרוזדורים היא הפרעת קצב הלב השכיחה ביותר. הסובלים מפרפור פרוזדורים נמצאים בסיכון גדול פי חמש ללקות גם בשבץ מוחי. בואו נלמד מהם גורמי הסיכון ובעיקר מה אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע שבת מוחי על רקע פרפור פרוזדורים. נתן בורנשטיין מנהל מערך מוח במרכז הרפואי שערי צדק. בוא נתחיל בלהבין מה זה פרפור פרוזדורים. פרפור פרוזדורים זאת הפרעת קצב. הלב שלנו פועם בקצב סדיר, ופתאום יש הפרעה שהקצב משתנה, אותו מקום שמקצב את הלב, למעשה פעולתו משתבשת. אז מה באמת הקשר בין הפרעת לב לבין הסיכון לשבץ מוחי? בגלל הפרעת הקצב הזאת, mm -hmm. באותה עלייה שמאלית בעיקר, עלול להיווצר כריש. Okay. והכריש הזה עלול לעוף למוח, ומה שאנחנו קוראים תסחיף, ולסתום כלי דם במוח, ולגרום לאירוע מוחי. אז אה, האם באמת מקרי שבץ שנגרמים כתוצאה מפרפור פוזדרים, האם הם קשים יותר לעומת אה, שבץ שקורה מסיבות אחרות? לצערנו אכן כך. הקרישים אליהם גדולים, mm. הם יוצרים מה שאנחנו קוראים התקף מוח קשה וגדול, שגם התחלואה, החסר הנאורולוגי והנכות ממנו, וגם התמותה ממנו היא פי שניים אבל... מאשר מהתקפי מוח, או מה שאנחנו קוראים אירוע מוחי מסוג אחר. ואנחנו תמיד מדברים על זה שבמקרה של שבץ, מהירות ההגעה לטיפול היא קריטית. סיפרת לנו שהשבץ שנגרם כתוצאה מפרפור פוזורים הוא עלול להיות חמור יותר. השאלה האם גם המהירות שם היא שוות ערך או חשובה אפילו יותר מאשר לעומת שבץ רגיל. להגיע לבית החולים ברגע שיש הסימן הראשון של איזשהו חסר נאורולוגי תפקודי בגוף, הוא קריטי. ההגעה במקרה של שבץ מוח קשה כמו מפרפור פוזורים על אחת כמה וכמה. כן. כל דקה שאנחנו נפספס ולא ננסה לפתוח את אותו עורק שנחסם, אנחנו מפסידים שני מיליון תאי עצב שלא, שהם מתים וגורמים לחסר תפקודי. היות ויש היום טיפול לשבת סמוח מהסוג הזה, או באמצעות טיפול ממיס כריש, או על ידי צנתור ששולף את הכריש מהמור ופותח את כלי הדם, וכל דקה... שעושים את הפעולה הזאת יותר מהר, כן איתם. תודה רבה לך, פרופסור בורנשטיין. תודה לכם, שנהיה בריאים. הלוואי.